ואם יש פה אפיונים מסוימים שקשורים לדימוי עצמי, חוסר ביטחון, מופנמות, מתח וכן הלאה, הם חזקים יותר מהכל. והיום בקליניקה, פה ושם אתם תראו גם דוגמאות, לכאלה שיש לי אישורים להראות. הכנסנו גם טיפולים רגשיים בתנועה ושילוב אומנויות, והרבה מטופלים שמתחילים טיפול פיזיולוגי יותר, רואים שהם זקוקים גם לצד הרגשי. אם לא תהיה פריצת דרך שם, זה לא זז. אבל מה אנחנו עושים עם זה? כי אנחנו לא יכולים לטפל. נכון, אז קודם כל, לא כל דבר אנחנו יכולים לתקן, אני כמעט לא אשתמש במושג של לתקן. קודם כל להבין. אתם תראו כמה אפשר ללמוד מצפייה גם באדם שבסך הכל שוכב על הגב. כמה דברים אפשר ללמוד שם שקשורים באמת להיבטים רגשיים, ולדעת אותם, וגם אפשר להתמודד איתם. ריבי, מורה לחינוך גופני. אספר לכם סיפור. לא כל כך קשור לקורס הזה, אבל מה שאפשר ללמוד ממנו גם. אולי לפני, אני לוקח אתכם עכשיו אחורה, הסיפור אמיתי, לפני יותר מ-40 שנה. אני הייתי ילד, אולי כיתה ה'-ו', הייתי די מסורבל, בעיקר בתחומי משחקי הכדור. כדורגל זה היה קטסטרופה. עכשיו, כל פעם שמשחקים כדורגל, הייתי מוצא את עצמי, קוראים לזה avoidance, כואבת לי הבטן, הנעליים, שכחתי את הנעליים. הכל כדי לא להיכנס לנישה הזאת, כי היה ברור שזה רק יגרום לי למבוכה. תמיד כעסו עליי, תמיד פישלתי. אז אני, יום אחד הייתי חייב להיכנס לאיזשהו משחק חשוב. נגמר בית ספר, בין שתי כיתות, וכנראה נכנסתי בתור שחקן מחליף, אולי לא הייתה ברירה, ככה הייתי חייב להיכנס. ואז כמו שקורה באגדות. וגם, לא לכל אחד זה קורה בחיים. once in a lifetime. הגיע אליי כדור, כל מה שניסיתי זה להיפטר ממנו, פשוט כדי לא להסתבך. זה פשוט היה גול יוצא דופן. גול מדהים. עכשיו, בא אליי, באותו רגע, קודם כל, כולם הוכו בתדהמה. אף אחד לא האמין שזה. אני הסתכלתי, לא האמנתי שזה יצא מהרגל שלי. ואז המורה שלי לחינוך גופני. סך הכל, לא מטפל, לא פסיכולוג, לא כלום. מורה לחינוך גופני בבית ספר, אולי את מכירה אותו, זו דמות ידועה, עודד דכט, הוא היה המורה שלי, אחר כך אחד המפקחים, לא יודע. הוא זיהה פה משהו, איזשהו רגע קטן בחיים שאפשר ללכוד אותו. הוא עצר את המשחק, נכנס פנימה, ולעיני כולם, כל הילדים ועוד היה קהל, בא אליי, נתן לי פה ככה מכה על הכתף, בואי נע, זה היה פשוט גול מדהים, אני שנים לא ראיתי כזה דבר. אמר את זה, והלך, דקה אחרי הוא כבר שכח את האפיזודה הזאת. אני זוכר אותה 40 שנה אחרי. כי באותו שבוע, קודם כל, כוח המשיכה לא עבד עליי, אני הלכתי לקבל משוב כזה ממורה בתחום הכי משמעותי לילד, שזה התחום המוטורי, לעיני כולם, שווה ערך ל100 שעות של פסיכולוג שהיה עובד איתי על דימוי עצמי. ואני טוען שכולנו ילדים. ואם אנחנו משתמשים במה קוראים לזה emotional empowerment, העצמה רגשית, להשתמש בזה בתוך השיעורים, לחפש נקודות הצלחה, אתם תראו איך יש לכם יכולת משמעותית, זה כלי חזק. לעבוד גם על הצד הרגשי. קורה משהו שם.